איזה חוצפה. אני אשאב אותך. אני אשאב אותך. היי, את שפגשתי לי קודם. בואי לעזור לי, טרקטור רודף אחריו. נו, תעשי. באתי. זוז אתה מפה, זוז. עכשיו אתה רוצה להיות חבר שלי? לא, את מאוד מכוערת. יא כפוי טובה. לך, יא כפוי טובה. אוי, אני כמעט גוסס. אוי, סליחה. התכוונתי לעשות זאת, יא